אז מה שמירת שבת כוללת מבחינתי? אוקיי, אני אוהבת את השאלה הזאת. ראיתי בחלק מהתגובות שהגיבו שאסור לצחצח שיניים בשבת, וישר הלכתי לבדוק, ואלו התשובות. אז קודם כל אני אתחיל מזה שזה מנהג, וזה למחמירים בלבד. אז למה על פי המנהג אסור לצחצח שיניים בשבת? דבר ראשון, אם אני מצחצחת שיניים בשבת, אני עלולה להוריד לעצמי דם, ואסור להוריד דם בשבת. דבר שני, אסור לשטוף את המברשת אחרי שאני מסיימת, כי בעצם אני כאילו מכינה את המברשת שיניים ליום חול, ואסור לעשות פעולה מקודש לחול. אממה! לא לצחצח שיניים עשוי לגרום לך לצער, ואסור להיות עצובים בשבת, צריך להיות שמחים בשבת. אז אם זו פעולה פשוטה בשבילך לא לצחצח שיניים, אז אחלה, אל תצחצח שיניים. אבל אם זה קשה לך, אז תצחצח שיניים, כי אתה לא רוצה להיות עצוב. בכל מקרה, גם אם זה לא היה מנהג, אני לא הייתי מקיימת את זה, כי אני חושבת שזה להחמיר, כמו שנאמר, ואין צורך. זה מבחינתי לא חילול שבת. מבחינתי, הכללים של שמירת שבת זה לא להדליק אור, כאילו חשמל, פלאפון, לא לנסוע בשבת, לא להדליק אש, כל הדברים הרגילים, אתם יודעים. לא צחצוח שיניים. אני אמשיך לצחצח שיניים.